שיצא לו ממצרים, כשברח מפני נקמת פרעו אל מדבר סיני משה הגיע, שם פגש הוא בכהן יתרו את ביתו ציפורה, הוא נתן לו כי משה היה נביא איש לב, ומשה השגיח על העדר ואיתו הוא בא אל הר חורב. מן הסנה שמע הוא קול קורא לו, משה עבדי הקשיב לי משה, נעליך של מעל רגליך כי קדוש הוא המקום הזה, קום משה ושוב אל מצרים ולפרעה המלך כה תאמר, כה ציווה האל מן השמיים את עמי שלח אל המדבר. ואם לא ירצה פרעה לשמוע, צא מעל פניו בלי לחכות, כי אותו קשות אז אנישה ואשלח עליו את עשר המכות.